נקרא ונבאר מהספר ליקוטי מורן של רבי נחמן, תורה, חלק א', תורה ס"ד. זה אחד הנושאים היותר מעניינים בספרים של רבי נחמן, ומדובר פה על הנושא של החלל הפנוי, של בריאת העולם, של מהות אלוהים וכו' וכו', ונתחיל ונקרא ונבאר. וזה מתחיל ככה: ויאמר אדוני אל משה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שיתי אותותי אלה בקרבו, ולמען תספר בוזמי בנך ובן בנך, את אשר התעלתי במצרים ואת אותותי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני אדוני וכולי, אני מביא מחר הרבה בגבוליך. זה בעצם ציטוט של רבי נחמן מהתנ"ך, פרשת שמות. אוקיי, ציטוט שמה שמדבר לגבי אלוהים ומשה, שאמר לו תעשה ככה, תעשה ככה וכולי וכולי. עכשיו רבי נחמן מתחיל לבאר את העניין. כי השם יתברך מחמת רחמנותו ברא את העולם. רבי נחמן עכשיו מביא פה לא את מה שהוא עצמו חושב, אלא מביא ציטוט. מה שמפורסם בספרי המקובלים, רבי נחמן מביא את הציטוט לגבי למה אלוהים בעצם ברא את העולם. ולמה אני אומר שזה לא מה שרבי נחמן עצמו חושב? כי התפיסה האמיתית היא שאלוהים לא עושה שום דבר כדי להשיג דבר אחר. אלוהים שהוא עושה משהו, הוא עושה את זה בשביל הדבר עצמו. זאת אומרת, אלוהים ברא את העולם כי הוא רצה לברוא את העולם. זה בכלל לא בשביל לגלות רחמנותו או כל שטות אחרת, כן? כי אלוהים משיג את התכלית בכל דבר. אצלו כל דבר, מה שנקרא, השם יתברך ואומר תמיד. זאת אומרת, מבחינתו התכלית היא הדבר עצמו. הדבר עצמו זה עצמו התכלית. עכשיו, כמובן שיש פה שאלה גדולה, כי אם אנחנו רואים שהדבר עצמו זה התכלית, אז אם זאת התכלית, אז למה נגיד אתה משנה את זה, לדוגמה? כן, יש פה כל מיני שאלות, אבל בכל מקרה, כל מה שבאתי לחדד, שמה שעכשיו רבי נחמן מסביר לגבי למה אלוהים ברא את העולם, הוא בעצם מביא את הדעה הרווחת בעולם היהודי התורני, הוא מביא את הדעה הזאת לא שהוא עצמו מזדהה איתה, ולא רק זה, אלא שבעוד כמה שורות הוא גם מסביר למה התפיסה הזאת שגויה. זאת אומרת, הוא מביא תפיסה, ותכף בצורה עקיפה הוא יגרום להבין למה התפיסה הזאת בעצם שגויה. כשם יתברך מחמת רחמנותו ברא את העולם, כי רצה לגלות רחמנותו. זאת אומרת, אלוהים, למה הוא ברא את העולם? למה הוא ברא את העולם? מה הפריע לו? כי הוא רחמן, והוא רצה לגלות את הרחמנות שלו. ואם לא היה בריאת העולם, על מי היה מראה רחמנותו? זאת אומרת, אם אלוהים לא היה בורא את העולם, איך הוא היה יכול להראות שהוא רחמן? אבל כן, ברא את כל הבריאה מתחילת האצילות עד סוף נקודת המרכז של העולם הגשמי כדי להראות רחמנותו. אבל כמובן שמי שיש לו טיפה שכל מבין שההסבר הזה הוא לא נכון. למה הוא לא נכון? כי אתה אומר, למה אלוהים ברא את העולם? כי הוא רחמן, ואם הוא רחמן, אם הוא לא היה בורא את העולם, על מי הוא היה מראה רחמנותו? אז קודם כל השאלה המתבקשת היא, כן, ושלושה ימים לפני שהוא ברא את העולם, מה היה אז? זאת אומרת, ולפני בריאת העולם, הוא לא היה רחמן. אם העולם נברא לפני 6,000 שנה, או כל תאריך אחר, אז בעצם זה אומר שגם הסיבה של לגלות רחמנותו, גם היא נבראה אז, כי כפי שכבר הסברתי יותר מפעם אחת, בריאת העולם, כאשר שואלים גם אלוהים ברא את העולם, השאלה האמיתית זה לא למה הוא ברא את העולם, זה למה בכלל נוצר לו רצון לברוא את העולם. לא למה הוא ברא, מה הוא רצה, ושבגלל זה הוא ברא, השאלה היא זה למה בכלל הוא רצה. מאיפה בכלל נוצר לו רצון? רואים, נגיד אלוהים הוא רחמן. כן, אבל מה גרם לכך שאלוהים יהיה רחמן? כי כל, צריך לזכור, כל הגדרה היא צמצום והיא בריאת עולם. כל הגדרה, כאשר אנחנו מגדירים משהו, אנחנו בעצם עושים סוג של צמצום. עכשיו, ברגע שאנחנו רואים שאלוהים מחמת רחמנותו ברא את העולם, עכשיו, סתם נשאל שאלה, האם אלוהים הוא גם ההפך של הרחמנות? בדיוק, האם אלוהים הוא גם רחמן וגם אכזר באותו מידה? כי אם כן, אז מה זה ההסבר הזה שמחמת רחמנותו ברא את העולם? הוא גם אכזרי בכלל. ואם אנחנו נאמר שאלוהים הוא רק רחמן, או שיא הרחמנות, אז השאלה נשאלת תהיה כן, אבל למה הוא שיא הרחמנות? כאילו, מה גרם לכך שאלוהים יהיה בשיא הרחמנות? כי צריך לזכור, כל הגדרה פירושו צמצום, פירושו אפשרי המציאות. כאשר אנחנו אומרים שאלוהים הוא רחמן, אנחנו בעצם יוצרים אלוהים בצלמנו כדמותנו. למה? כי ברגע שאמרת שאלוהים הוא רחמן, בעצם אמרת שהוא אפשרי המציאות. כי אם הוא רחמן, הוא יכול גם לא להיות רחמן.
ואם הוא יכול גם לא להיות רחמן, אז ממילא, מה גרם לכך שהוא יהיה רחמן? זאת אומרת, במקום לשאול למה הוא ברא את העולם, תשאל למה הוא בכלל רחמן. ואחר כך אנחנו רואים, כי רצה לגלות רחמנותו. כן, אבל מה גרם לו לרצות לגלות רחמנותו? לזה אין פה, לזה אין תשובה. אתה יכול להגיד, הוא ברא את העולם כי הוא רצה לגלות את רחמנותו, אבל מה יצר את הרצון שלו? ומה יצר את הרצון שלו לגלות את רחמנותו? הרי זה שהרצון שלו לגלות את רחמנותו, אבל הרצון הזה הוא לא מחויב המציאות, הרי הוא אפשרי המציאות, כי כמו שהוא רצה לגלות את רחמנותו, כך הוא יכל לא לרצות לגלות את רחמנותו, לצורך העניין. אז השאלה נשאלת, טוב, ומי יצר את השינוי הראשון שהוא לא בריאת העולם, לא בריאת העולם, בהנחה שהסיפור הזה נכון, אז השינוי הראשון הוא לא בריאת העולם. השינוי הראשון הוא, דבר ראשון, זה שאלוהים הוא רחמן, זה שינוי. מה גרם לאלוהים להיות רחמן? אבל זה לא מחויב במציאות באותו מידה, זה יכול לא להיות רחמן. השינוי הנוסף, שצריך לשאול למה הוא נוצר או איך הוא נברא, זה כי רצה לגלות רחמנותו. אבל למה הוא רצה לגלות את רחמנותו? מה יצר את הרצון הזה שלו? מה יצר את השינוי? צריך לזכור, השינוי הוא בעצם הרצון. זה שאלוהים רצה לברוא את העולם, זה עצמו כבר שאלה למה הוא רצה. לא למה הוא ברא, למה הוא בכלל רצה? ואחר כך אנחנו, כי כשאנחנו אומרים כי רצה לגלות רחמנותו, אנחנו כביכול אומרים שהוא כפוף לסיבות כלשהן. זאת אומרת, אלוהים כאילו יושב כזה בשקט, יושב, פתאום הוא רוצה לגלות את רחמנותו. כן, למה הוא רוצה לגלות את רחמנותו? מה? הוא לא יכול להתנגד לכך. אם אלוהים יכול להתנגד לרצון שלו לגלות את רחמנותו, אז ממילא ההסבר שהוא ברא את העולם כי הוא רצה לגלות את רחמנותו, ממילא ההסבר הזה לא אומר שום דבר. כי אם הוא יכול להתנגד לרצון, אז למה הוא לא יתנגד לרצון? ואם הוא לא יכול להתנגד לרצון, אז זה עוד יותר גרוע. אז מה, אלוהים יש לו, הוא כפוף למגבלות כלשהן? זה עוד יותר גרוע. אז אנחנו אומרים, ואם לא היה בריאת העולם, על מי היה מראה רחמנותו? מה זאת אומרת? מה, אלוהים הוא כל יכול? מה, הוא לא יכול לגלות את רחמנותו בלי לברוא את העולם? הרי הוא כל יכול. זה דבר ראשון. דבר שני, מה זאת אומרת אם לא היה בריאת העולם, על מי היה מראה רחמנותו? כשאנחנו אומרים, לא היה בריאת העולם, מי אמר רחמנותו, אנחנו בעצם אומרים שאלוהים כפוף לחוקיות מסוימת. אם אין עולם, אין על מי להראות רחמנות. זאת אומרת, כדי לתת הטבה, כדי להיטיב צריך מקבל הטבה. אבל כדי להיטיב צריך מקבל הטבה זה חוק. מי חוקק את החוק שכדי להיטיב צריך מקבל הטבה? מי חוקק את החוק הזה? גם כן אלוהים. או שלא. כי אם אלוהים לא חוקק את החוק הזה, אם כדי להיטיב צריך מקבל הטבה זה חוק אוניברסלי, שתמיד היה קיים. אז מה? אלוהים כפוף לאיזה חוק כלשהו? מי יצר את החוק שכדי להיטיב צריך מקבלי הטבה? גם אלוהים. ולמה הוא יצר את החוק שכדי להיטיב צריך מקבלי הטבה? אתה לא יכול לומר כי צריך מקבלי הטבה, כאילו. הרי עוד בעיית החוק. אז מה בכלל יצר את החוק שכדי להיטיב צריך מקבלי הטבה? מה יצר את החוק? זאת אומרת שהשאלה, ואני אחדד עוד פעם, כי השאלה למה אלוהים ברא את העולם, היא בעצם למה בכלל נוצר חוק שאומר שכדי להיטיב צריך מקבל הטבה. מי יצר את החוק הזה? איך החוק הזה בכלל נוצר? כל שכן בכלל בחומר, כאשר אנחנו אומרים שהיה פה שינוי. כי אם אנחנו אומרים שהחוק הזה תמיד היה קיים, זה משהו אחר, שגם אז השאלה למה החוק הזה תמיד היה קיים. כי גם אם נאמר שאלוהים תמיד היה רחמן, עדיין השאלה נשאלת, למה הוא תמיד היה רחמן? מה הסיבה שהוא תמיד היה רחמן? זה עדיין רק אפשרי המציאות. כל שכן כשאנחנו אומרים שיש שינוי, כי מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים אלוהים תמיד היה רחמן, ואז נוצר שינוי ברצון שלו. כן, ומה יצר את השינוי ברצון שלו? ואז אנחנו אומרים, כי אם לא היה בריאת העולם, על מי המראה רחמנותו? זאת אומרת שאנחנו, כי אנחנו בעצם אומרים שהייתה מציאות מסוימת שבה לא היה עולם, היה רק אלוהים. ובאותה מציאות שבה היה רק אלוהים ולא היה עולם, מה היה שם? שם אלוהים לא היה רחמן, שם הוא לא רצה לגלות את רחמנותו, שם אם לא היה, שם הוא יכל לגלות את רחמנותו בלי לברוא את העולם. אז בעצם מה השתנה בין המציאות שלפני בריאת העולם לבין המציאות שאחרי בריאת העולם? כי אם לפני בריאת העולם, אם אנחנו אומרים שיש שינוי בין לפני לאחרי בריאת העולם, ומה שמניע את בריאת העולם זה הרצון של אלוהים לברוא את העולם, אז מה היה לפני כן? זאת אומרת, כאילו, הרי לפני כן הרי היה שלמות, הרי אלוהים הוא השלמות, אלא אם כן אנחנו אומרים, כי צריך להבין. ברגע שאנחנו מתחילים להגיד שאלוהים ברא את העולם כי הוא רצה,
בעצם הפכנו אותו לישות שהיא לא אלוהים. כי אתה בעצם אומר שחסר לו משהו, כן? כי אם לא חסר לו, אז למה הוא ברא? ואם חסר לו, אז הוא אלוהים. ברגע שהתחלת להגיד שאלוהים עושה פעולות, שיש אצל אלוהים שינויים כאלה ואחרים, בעצם הוחדת אותו מדרגת אלוהים, הוא כבר לא אלוהים. ולכן, מה שאני בעצם אומר, שכל ההסבר הזה, כי רצה לגלות רחמנותו, כלומר בריאת עולם, למה רחמנותו וכו' וכו' וכו', כל הדברים האלה הם רק ההסבר המקובל אצל היהדות או בספרי הקבלה, אבל כמובן שההסבר הזה הוא קשקוש שכל מי שטיפה מתבונן מבין שזה שטות מוחלטת, כי זה בעצם לא עונה לשום שאלה, זה רק עושה שאלה יותר חזקה. ורבי נחמן מביא את הציטוט הזה, ותכף הוא עצמו יסביר למה הפירוש הזה הוא מטופש. וכאשר רצה השם יתברך לברוא את העולם, לא היה מקום לבוראו, מחמת שהיה הכל אין סוף, הכל אין סוף. על כן צמצם את האור לצדדים, ועל ידי הצמצום הזה נעשה חלל הפנוי, ובתוך החלל הפנוי הזה התהוו כל הימים והמידות שהם בריאת העולם. ואז בסיפור הקבלי, בהתחלת הספר עץ חיים של רבי חיים ויטל, השם אומר שכשאלוהים רצה לברות העולם, הייתה לו בעיה מאוד רצינית, שעוד פעם שימו לב, זה אבסורד, מה זאת אומרת אלוהים יש לו בעיה? מה, אלוהים לא יכול לפתור את הבעיות בדרכים עקיפות? אז מה שאומרים, אלוהים הייתה לו בעיה. מה הייתה הבעיה? הוא לא יכול, אלוהים אמר אני רוצה לברות העולם, אבל לא היה לו מקום איפה לברות העולם, למה? כי לפני בריאת העולם היה רק אין סוף, היה רק אלוהים. אז אם יש רק אלוהים וכל המציאות כולה, כשאני אומר המציאות, אני לא מתכוון ליקום שלנו. היקום זה לא המציאות, היקום זה חלק מהמציאות. כשאני אומר המציאות, כי היקום הוא מקום וזמן, ומה עם מה שלא מקום וזמן? כשאני אומר המציאות, הכוונה מה שמצוי. ולפני בריאת העולם, כל המציאות כולה, בכל הרבדים, בכל העומקים, הייתה רק אישות אחת. אז אם יש רק אישות אחת, איך בעצם אנחנו נוכל לברוא עולם? אז מה שאלוהים עשה, הוא צמצם את עצמו לצדדים, הוא כאילו העלים את עצמו, כאילו הוא עשה איזשהו צמצם את עצמו, ובעצם בתוך המקום שהוא צמצם, בתוכו הוא יצר חלל פנוי. מה זאת אומרת חלל פנוי? כי בכל יצר מקום שבו הוא לא נמצא, כדי שהוא יוכל לברוא בתוכו את העולם, ובתוכו הוא בעצם ברא את העולם. אבל צריך לזכור, כפי שאמרתי עוד פעם, כי הצמצום, מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, אלוהים שרצה לברוא את העולם, לא היה איפה לברוא את העולם, אז הוא צמצם את עצמו, כן? אבל כשאנחנו אומרים שאלוהים רצה לברוא את העולם, בוא נניח לצורך העניין שאלוהים היה רוצה לברוא את העולם, והיה מתחרט, אומר לא בא לי, אוקיי? כשאנחנו אומרים שאלוהים רצה לברוא את העולם, זה עצמו נקרא צמצום. למה זה עצמו נקרא צמצום? כי אלוהים האמיתי, לכן אני תמיד אומר ששני אלוהים, כן? אלוהים האמיתי, אצלו אין הבדל בינו לבין רצונו, לבין מחשבתו, לבין ידיעתו, וכו' וכו' וכו'. זאת אומרת, מבחינתו, אם אנחנו אומרים שלאלוהים יש רצון, אנחנו כבר עשינו צמצום. אנחנו כבר הפרדנו בין אלוהים לבין הרצון שלו. עכשיו, לפני הבריאה, במהות של הכל, אין הבדל בין אלוהים לבין הרצון שלו. זה בכלל ישות אחת, לא שייך להגיד אלוהים רצה. מה זאת אומרת אלוהים רצה? יש אלוהים, יש רצון. אין דבר כזה אלוהים רצה. מה זה אלוהים רצה? שברגע שאת אומר שאלוהים רצה, ברגע שאמרת שיש אינטראקציה בין שני כוחות, כבר זה עצמו בריאת העולם. זאת אומרת, זה עצמו כבר נקרא צמצום. כי צריך לזכור, נניח שיש לנו את אלוהים שרוצה לברוא את העולם. עכשיו, זה אומר שיש לנו כבר נפרדות, יש לנו אלוהים ורצון לברוא את העולם. יש לנו נפרדות בין שתי ישויות. ומה מהווה את שתי הישויות האלה? יש משהו שמהווה את שתי ישויות האלה, שהוא בעצם האלוהים שנמצא לפניו, הישות שבה אין הבדל בין אלוהים לבין הרצון שלו, זה בעצם האלוהים הגדול יותר, שהוא זה שברא את האלוהים שברא את העולם. ובכל מקרה, כאשר אנחנו אומרים שאלוהים רצה לברוא את העולם, אנחנו כבר נמצאים בפרספקטיבה של צמצום. אנחנו כבר נמצאים בפרספקטיבה של צמצום, כי מי יצר את ההפרדה בין אלוהים לבין הרצון שלו? ולכן בעצם, הנושא של הצמצום הוא כבר על עצם יצירת הרצון.